מאושפזת בשערי צדק ב-2006, להיריון בסיכון, יש לי הרבה זמן לחשוב. איך לייצר בגדם צנוע על מנת ליהנות מהמים ולהפסיק לסחוב חול ומים לביתה? אנחנו שתי עולות חדשות מצרפת, מתייעצות עם הרב יעקב יוסף זיכרונו לברכה, שנותן לנו ברכה על המוצר החדש. אנחנו מקיימות את החברת במותג סיסקרט. עורר דין בירושלים רושם את הפטנט הבגד ים צנוע. בעתיד אנחנו לא נשתבש בו, כי אנחנו רואים בתחרות ברכה. המוצר יהיה מוצלח ומבוקש. הבגד ים צנוע צריך להיות נושם, כליל, מתייבש מהר ולא שקוף. צריך כל מיני אביזרים כדי שהבגד ים צנוע לא יתחומם במים. אז יצאנו לכיוון תל אביב להתייעץ גם בבדים, גם בתדמיתנות וגם בייצור. בזכות אנשים מקסימים, הבגד ים צנוע הראשון נולד בקיץ 2006. היום אחרי 14 שנים אנחנו פה בשבילך. האישה הספורטיבית, האישה האלגנטית, האישה עם בעיות רפואיות, האישה שרוצה הגנת מלאה מהשמש, הנערה, הילדה. כל אחת תוכל ליהנות מספינת תענוגות, משחייה, מטיולים במים, מחופש בצימרים ומכל מיני ספורט גם על הקרקע. החברת סיסקרט בחרה לייצר במשך 14 שנים רק בארץ ישראל למרות קשיים רבים. החברה סבלה מהמגפה אבל היא עדיין פה בשבילך. דרך האתר אינטרנט www.sisekret.biz ודרך השורום ברחוב עוזיאל 50 בבית וגן בירושלים. להרגיש טוב עם עצמך, ליהנות מהמים, לחיות בהרמוניה עם אנשים אחרים. זה המסר של חברת סיסקרט.